בעיירה חזרנו, מה שהיו חלק שהיה באלבניה, חלק מהפרטיזנים, כולם, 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 36 איש. מה קרה עם המשפחה שלך? מה? לא, אני ואחי, שהיינו בפרטיזנים. מה אם בשלב הזה כבר התחלת להבין מה קורה למשפחה? ביום הראשון אני כבר ידעתי כבר, כי איך שבאנו, איך שבאנו, בא איליה ארנבורג, הסופר הרוסי, הוא עשה סיבוב במחנות, והוא הגיע לעיירה שלנו. איך ששמענו, אני ידענו שהוא יהודי. אני קראתי את הספרים שלו לפני המלחמה עוד. ידענו שיהודי, הלכנו להתעניין. הוא אומר, יהודי מקדוניה לא הספיקו לראות את המחנה. איך שבאו, היה במחנה, היה בונט, היה רבולט. אז כל היהודים, איך שבאו, ישר לקרמטורי, ישר שרפו אותם, כי לא התעסקו איתם. אז כעוד בבית הכנסת, בתחכימוני. עכשיו, גיסתי הייתה גרה, גף עם ה... עם ה... עם הזה. אז היו עוד פה יהודים שבאו לשנות ה-30, שהם החזיקו את הקהילה, את בית הכנסת וזה, ושם היו עושים את הזכרה. ואז היו באים מכל הארץ, איפה שהיו באים באותו יום. היינו נפגשים, לאט לאט זה דהה. דהה, אני לא יודעת למה. אולי לא היו כבר, לא היו באים, או שלאט לאט גם הלכו לעולמם הרבה. רחמים שוכן במרומים, דיין אלמנות ואבי יתומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר רקיע מאירים ומזהירים, לנשמותיהם של רביבות אלפי ישראל, אנשים ונשים, ילדים וילדות, שנהרגו ושנשחטו ושנשרפו ושנחנקו ונגברו חיים בארצות אשר נטעה בהן יד הצורר הגרמני ובתוכם יהודי ביטולי. כולם קדושים וטהורים ובהם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון, אדירי התורה, בגן עדן תהא מנוחתם, לאחיהם בעל הרחמים, יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני ונחלתם, ואנוכו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. מקיר תן יעקב, וכאן כתוב למעלה, עם מגן דוד, שימו לב למגן דוד, קשה מאוד לפענח מה שכתוב על האבן. שוב אני מצלם את הכניסה, את שער הכניסה של בית הקברות בביטולה. הכל מסביב מגני דוד עם הגדר הענקית והאר ששרפו את כל הקוצים. שימו לב, כמו שכתבתי קודם גם, בית החיים זה נקרא. בשנת 5257 עד 5689 ביטול. מויז לוקח אותנו לרובע היהודי, לבית הספר שבו למד. השמש המקדוני של אז פותח לנו שער לבית הספר, להראות ליהודי הראשון שבא מישראל, לוח שיש, ששמר 50 שנה. הרסתי דום ארואסטי. זה בית של ארואסטי, משפחה ארואסטי ידועה. היה כתוב שם, הבית הזה קדוש לאדוני
מהנדיב מר חיים אר-או-אס-טי. שומר את זה כל הזמן, מחכה שיבואו לראות את זה, לרגע זה בצוחית. טבלת השיש תחזור לשמש שולחן, עד שיבוא יהודי אחר לביטולה, לרובע היהודי שאיננו. ¿Tú te sientes como judío? ¿Cómo te sientes tú dentro de...? ¿Ahora? ¿Judioso?